שאנחנו מדברים על אבות, על אמהות, שעליהם אומר בלעם הרשע, כי מראש צורים הראינו. צורים זה הרים, צור, סלע. זה האבות שלנו, צורים, חזקים. ומגבעות אשורנו, אלו האמהות. כשאנחנו מדברים, רבותיי, באבות, אנחנו צריכים, אני לא יודע איך לקרוא לזה, להיעלם, להתבטל, אנחנו, אין לנו מושג במה אנחנו עוסקים בכלל, כאילו. זה כזה גובה שהרים וצורים, כן, זה לא התחלה ולא סוף. אין לנו מושג והשגה בעוצמות הללו. שרה אימנו, עובדים את השם כל כך חזק, מתפללים לבורא, עושים את רצונו, עומדים בניסיונות מטורפים. ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך. פתאום הוא לוקח את אשתו. יכולה להגיד לו, לך אמר, אני לא אמר. מה אתה רוצה ממני? לך, אתה רוצה ללכת, לך. היא הולכת איתו. ואברהם תפל לשרה בנביאות. איזה עוצמות, איזה כוח. ועם כל מה שאנחנו עושים, מה? תאר לך, שרה מלמדת, מגיירת נשים, ואברהם נשים, אנשים, מה לא באים שואלים אותה, תגידי לי, גברת, את הרבנית הגדולה, מלמדת את כולם, ושיש אלוקים, ואמונה, ותפילה. וואלה, את בעצמך אין לך ילדים, תראי פה כל אחת, כל פאטמה 700 שרצים מאחריה. מה איתך? תגידי, מה? כל הדרשות שלך. באים לאברהם. רבותיי, זה חתיכת ניסיון. אבל ויהיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים שני חיי שרה. שאלה עוד שחזל שואלים. 100 שנה, 20 שנה, 7 שנים, 100 שנה, שנה, שנה. תגיד, 100, 27 שנים? אומרים חזל 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים. בת 100, כבת 20 ליופי. או בת 20 כבת 7 לחטא. ומה זה ויהיו חיי שרה? מה כתוב שם? ויהיו חיי שרה, מה שאלה שם? שני חיי שרה. מה זה שני חיי שרה? אומר רש"י, מלמד שכולם שווים לטובה. לא הבנתי. כולם שווים לטובה. איך שווים לטובה, ריבונו של עולם? חז"ל אומרים שיש 3 אנשים בעולם שהם נחשבים כמו מת. אדם שהוא עיוור חשוב כמת. שנאמר, כתוב בפסוק, במחשקים או שיבני כמתי עולם. נקרא מת. אדם שאין לו בנים, חשוב כמת. שנאמר, אצל רחל, הבה לי בנים ועם עין, מתה אנוכי. אדם שהוא עני, חשוב כמת. שנאמר, לך שוב מצרים, כי מתו כל האנשים אשר המבקשים את נפשך. מי זה דתם ואווירם? חז"ל אומרים, הם לא מתו. לא, הם ירדו מנכסיהם, חשובים כמו מתים. גם מצורע חשוב כמת. כתוב בפסוק אצל מרים הנביאה, אל נא תהי כמת אשר בצאתו מרחימו ויחל חצי בשרו. 4 חשובים מתים. שרה חשובה כמתה 90 שנה. יש לה 37 שנה, היא ראתה את יצחק. מגיל 90 עד גיל 127. בשעת העקדה בין 37, ואז שרה נפטרה. בשרה כתוב עליה, כולם שווים לטובה. הכל טוב. איך הכל טוב? בוא נשאולה, בוא נה. קנאה, צער, מה היא לא עשתה? איך זה יכול להיות שכולם שווים לטובה? אלא רבותיי צריכים לדעת, כשיש אמונה שלמה, לא, אני מאמין באמונה שלמה. מה זה אמונה שלמה? יש אמונה ויש אמונה. יש אמונה ש... מאמין! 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 ויש מאמין. יש אחד שמאמין, הוא מאמין באמונה שלמה, אין לו שום פקפוק. זה האבות הקדושים, זה כל הצדיקים הגדולים שהם, רבותיי, האמינו בקדוש ברוך הוא באמונה שלמה.